מחכה לבנה צעירה שפגועה כנראה גם בכנף וגם ברגליים. אנחנו נטייל עוד מעט בטבע הקרוב לאזור כאן, במסלול חווייתי ברחבי הבאגי סלש רנג'רים. נו, מה אתה אומר? משהו. אנחנו לפני. נראה מה תגיד אחרי. גם. ואין ברירה, ויקוצו כל הקיצים. הנה רגע, שמתי גם כובע. בכלל נראה לי שערוריה. אני לא רואה אף אחד. סופר. מה שהיה הכי כיף זה שלא צעקת עליי כל היום. כן, האמת היא שכשלוקחים את האמא של ה... אני מאוד נהנית עם הנהיגה של משה. כשהוא הביא את הזה עם של הזה, כל פעם שהוא הוריד את האנברקס הוא התבלבל. ולקחנו את הזה ואכלתי את האמא של ה... בזה של ה... זה, ולא לא בא לי ה... את זה. היה נהדר. מה את חש? מאוד נהננו. הקפה היה שחרחר. קפה שחרחר. היא נהנית עם הנהיגה. היה... כמו שצריך, טוב מאוד. אני מבסוטה שכולם מרוצים.